אותנו בחורה בשם מרים מירושלים. אלו כלי מתכות חייבים בטבילה בברכה. והאם מותר לעשן בפסח או שסיגריות זה בגדר חמץ, כן? אז קודם כל, הכלים שעשויים ממתכת כגון זהב, נחושת, כסף, ברזל, בדיל, עופרת, כל סוגי המתכות חייבים בטבילה בברכה, כך כותב שולחן ערוך, י' סימן קק סעיף א'. לגבי עישון, דעת מרן שמותר לעשן בפסח, כן? מקר הדין, דעת מרן שאין בזה שום איסור חמץ. חזק וברוך.